בוא נגיד שלום לאיתמר מרקוס, מנהל מכון המחקר מבט לתקשורת פלסטינית, שעוזר לנו מדי יום לזכור טוב טוב. כן. מי נמצא גם בצד של הרשות הפלסטינית, המתונה, שוחרת השלום, הפרטנר להסדר אחרי השבעה באוקטובר. בוא נזכור במי מדובר. איתמר, בוקר טוב. בוקר טוב. איזה סרטון הבאת לנו היום? טוב, שלשום דיברנו על הנרטיב הפלסטיני השקרי. דיברנו, לדוגמה, על זה שמציגים את גוליית. תקשיב, איתמר, אני חייבת להגיד לך שאנחנו עוד לא התאוששנו מהאירוע הזה שהציגו את גוליית כפלסטיני. תקשיב, אתה לא מבין כמה תגובות אני קיבלתי על האירוע הזה, זה באמת בלתי נתפס. אני מקווה שאין לך עוד איזה מוקשים כאלה להציג לנו הבוקר. תקשיב, גוליית הפלסטיני. גוליית הפלסטיני. גוליית, זה מטורף. לא, אבל החשוב כאן, גוליית פלסטיני. זה משהו, זה באמת. גוליית פלסטיני, הם אומרים, שניצח וגירש את העברים, כאשר בקוראן כתוב שדוד הרג את גוליית. כך שהם אפילו מוכנים לסלף את הנרטיב הדתי שלהם, כדי להגיד שליהודים אין קשר לבני ישראל. פרעה גם מטיל 10 מכות על בני ישראל, נכון? נכון? והם עד היום במצרים עבדים. עד היום. עד היום אנחנו עבדים במצרים אחרי 10 מכות שחטפנו. השוטרים פה, מי? זה אלכסנדריה פה, כן. שי, כן, היסטוריה ואין עם כזה. טוב, אוקיי, אז סליחה שעשיתי את הנושא, אבל באמת, זה פשוט אפשר היה לעצור את הפרץ. לא, כי גם שמענו, הרי שמענו שיש הוא פלסטיני, עכשיו גוליית פלסטיני. אני מניח שגם צ'רצ'יל היה פלסטיני. את מי שהם רוצים הם מספחים, הכל בסדר, שיהיו בריאים. כן. כן, והשקר החדש, זאת אומרת, יש להם שקרים על מה שקרה לפני אלפי שנים, יש להם שקרים על מה שקרה כפי שגם דיברנו לפני שלשום, שלא היה טבח בחברון. עכשיו יש להם שקר על מה שקרה רק לפני כמה חודשים, וזה פשוט מזעזע. כאמור, אז זה הסרטון אנחנו היום רואים? זה הסרטון החדש, כן. אז הנה, בואו. יאללה, בואו נראה. المعامله الكريمه اللي عملتها فلسطين للاسرى الاسرائيليين دي عمل الصاده مش طبيعي لانه بعد ما كانوا بيكذبوا وبيقولوا ان هم بيتم التنكيل بيهم الناس خارجه مبسوطه وخارجه بتضحك وبالتالي هنا ده نوع من انواع الاعلام مطلوب بقى ان احنا نعمل نوع من انواع تركيز الضوء الاعلامي على هذه المساله טוב, אז צחקנו, אבל זה ממש לא מצחיק איך הם מתייחסים לשבודים, ואיך הם אומרים שהם יצאו שמחים וצוחקים. זה הייתה קייטנה, זה היה נופש. כן? זה היה נופש. חופשה בעזה. הנופש הסתיים, ובלב כבד הם חזרו לישראל, הם רצו להישאר עוד לנפוש שם בכלל. כן. הם יצאו מבסוטים. זה חלק, כל הנרטיב השקרי כן, אופה. יחס הצילי. יחס הצילי החמאסטיב של תרבות השקר ידועה היטב באוכלוסייה הזו. פשוט תרבות שקר. שמע, אנחנו בעידן אבל של השקר לא רק שיש רגליים, יש גם מנוע, ויש גם כלי תקשורת, ויש גם פוליטיקאים, ויש הרבה אנשים שמדברים את השקר. ואני אומר לך, אתה, שוב, לא שאני אחזור על הדברים שאמרתי בתחילת הבוקר, אבל כמות השטויות שאתה שומע אנשים אומרים בחול, כי מאכילים אותם בשקרים. ואין מי שיגיד להם, הלו, זה קשקוש בלבוש, אין מי שיגיד להם. הרי הקשקוש הזה שישו פלסטיני, זה לא יאמן. זה לא יאמן. כן. זה, גם היסטוריונים שמקבלים את קיומו של העם הפלסטיני, וגם ביניהם יש מחלוקת, אומרים שבמקרה הטוב מדובר על המאה ה-20. הטוב, גם אלה שהם האולטרה-שמאלנים שבאולטרה-שמאלנים. אני אוסיף לך, אתמול אני פרסמתי סרטון שבאים ושואלים פלסטינים רנדומליים ברחוב, מי המנהיג הפלסטיני הכי ותיק, הכי עתיק שאתם מכירים? הם לא יכלו ללכת מלפני יאסר ערפאת. יאסר ערפאת שמת לפני 20 שנה מאיידס, שאנחנו עדיין זוכרים אותו מופיע. זה המנהיג הכי עתיק שהם יכולים לעלות על דעת. יש כאלה שאפילו אמרו, סדאם חוסיין. זו הרמה של הבורות שלהם. אין ספק. והם העם היחיד שפותח במלחמה, מפסיד, ואז הופך את עצמו לקורבן. ואז משנה. ואז משקר ומשנה את ואז אומר, לא, זה עם רק תתקני רחל אין עם כזה. לא, זה גם האנשים היחידים שמעלים בפייסבוק לייב רצח, אונס, מה לא, ואז אומרים, לא עשינו כשיר, מה אתם רוצים? אבל שימו לב, מה אתם רוצים? אבל שימו לב לדבר. איתמר. כאילו לתקשורת, לא היו שומעים אותם. איזה כוח יש לתקשורת שממשיכים להפיץ אותם ולפרסם אותם? דרך אגב, זה עובד גם עלינו במדינה שלנו, עם ערוצי תקשורת אחרים. חזר הקשר עם איתמר מרקוס. איתמר, סליחה, נקטע הקשר, כן, דבר. אז
כן, בנרטיב הפלסטיני אין כזה דבר מחבל פלסטיני. הם מתגאים בזה שהם לחמו באום לפני כמה שנים, הרשות הפלסטינית, לחמו באום כדי לא להגדיר את החמאס כארגון טרור. גם עכשיו הם לא גינו שום דבר מהפעילות מהשביל אוקטובר, אפילו תמכו בזה. הנרטיב הפלסטיני מציג אותם כעם עתיק 5,000 שנה, ועכשיו תקשיבו, הם לחמו וניצחו את הרומאים, לחמו וניצחו את היוונים, ניצחו גם את מצרים ואת העברים, וגם יגרשו, הם טוענים, הם יגרשו גם את הכובש הציוני. כך שצריכים להבין את העולם של... רגע, אבל יש להם איזה דמויות בהיסטוריה, מי היה נגיד... מלך פלסטיני מפורסם, או לוחם פלסטיני מפורסם. לא, הם ניסו להקים מוזיאון. לא, שניצח את הרומאים. הם ניסו להקים מוזיאון, ולא היה להם מוצגים ארכיונים להציג שם. זאת הבדיחה האמיתית. ניסו להקים מוזיאון פלסטיני. מי הגיבור הפלסטיני ההיסטורי? מי שאמר את זה, קודם כל שתבין. ישו הפלסטיני, בגוליאת. וזה בא מלמעלה, סליחה. זה בא מלמעלה. מי שאמר בטלוויזיה שהם לחמו וגישו את הרומאים והיוונים והמצרים והחיטים וגם את העברים, זה היה ראש הממשלה ש... פרודה. זאת אומרת, זה לא פעם איזה מישהו צדדי. זה הנרטיב שבא מלמעלה לעם. זה עם, כפי שאתם אמרתם עכשיו, זה עם בלא היסטוריה במקום. בזה, אז הם חייבים ליצור את זה. אז כל מי שהם יכולים להגיד היה פלסטיני, אם זה גוליאת, אם זה ישו, פשוט העם, יש להם זהות עצמית מלאכותית לחלוטין, ועל זה בונים את כל הטרור שלהם. פשוט פרודיה. גם בטמן היה פלסטיני. טוב, איתמר, תודה רבה, יקירנו. אנחנו נמשיך לעקוב איתך בעצב ובהומור אחרי הטרלול הזה שנקרא התקשורת של הפלסטינים. תודה, תודה.